היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום באתי להראות לכם הול קטן וצנוע, אני רוצה להגיד יחסית צנוע, מחול, מטורקיה, שזה טכנית אירופה חלק מהזמן. אז אם אני אתכן לראות מה קניתי שם, תמשיכו לצפות, ואת הלוק הזה צילמתי כבר והעליתי, אז אני אקשר אותו בתיבת המידע, וגם פה כזה למעלה, הוא עכשיו רץ. אין לי עוד מה לומר. אני חושבת שאני אתחיל מגזרת הדרגסטור, ואני אמשיך הלאה ללא דרגסטור. ואני אסיים בקצת דברים שהם אפילו לבוש. קניתי שני זוגות נעליים, זה יהיה בסוף. אז בגזרת הדרגסטור, קודם כל, מה יש שם? יש שם חנויות ענקיות של גולדן רוז ושל פלורמר, של חברות, אני רוצה להגיד טורקיות נראה לי, או... וואו, שסתמו. למה רעש? כן, הסתפרתי. גם זה כבר בסרטון הקודם. אז פלורמר זו חברה טורקית, גולדן רוז לא בטוחה אם היא טורקית, אבל יש שם חנויות ענקיות שלהם. והאמת היא שלא קניתי המון דברים בכלל, כי אני לא צריכה הרבה דברים. את הדבר הראשון שקניתי שם, ממש טכנית הדבר הראשון שקניתי שם, זו ערכת הקונטור הזאת של פלורמר. לדעתי זה מהדורה מוגבלת כזאת או אחרת, או לא יודעת מה, זה היה בהנחה. יש פה מראה כזאת מאוד, אני רוצה להגיד, לא שימושית בכלל. כן, בכלל לא שימושית. הקונטור מאוד מאוד יפה ונוח לי. אני אכניס פה קליפ שלי משתמשת בו על הלוק הזה, למרות שיש את כל הסרטון ההוא. וההיילייט מאוד מאוד מיוחד, הוא נראה כזה בייג', זה נראה תכלס כמו אבקת קיבוע כזאת, אבל הוא מאוד מאוד יפה ומבריק. יש לי עכשיו שני הילייטרים, תכף אני אראה לכם את השני, אבל הוא מאוד מבריק, כזה נותן הברקה ורדרדה מאוד מאוד מעניינת ומיוחדת, כזה מין glow from within, אין בו אפילו נצנץ אחד, ממש מעניין. וזה עלה כל כך זול, הלירה הטורקית כל כך במצב רע. הדברים הבאים שקניתי הם המוצרים האלה של Wet n Wild, אז את זה אתם מכירות, זה הפריימר שלי לעיניים שאני מאוד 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 אוהבת. הייתי שם בלי פריימר לעיניים כי לא הבאתי בכלל צלליות, אבל בסוף כן קניתי צלליות, וקניתי את הפריימר הזה שיש לי אותו כבר, אז זה בעצם סוג של ריפיל, ואת הקוואד צלליות הזה, שהוא היה עטוף היטב, בגלל זה כל הכזה, זה מלוכלכי, אבל זה נראה ככה, זה נקרא פטלט, זה מה שיש לי על העיניים כרגע, רק את הפלטה הזאת. פלטה ממש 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 יפה בעיניי, וכן, גם אמרתי בסרטון הקודם שאני כאילו נכנסת קצת יותר לפלטות קטנות, לקחת אותן איתי או לעשות איזשהו לוק תכלס, כשאני משתמשת בפלטה גדולה, אז אני גם ככה משתמשת ב4, אולי 5 צלליות, אבל אני לא משתמשת ביותר, וזאת פלטה שהיא כאילו כל כך well-rounded כזאתי, הוורוד הזה משגע, הלבן הזה, כאילו יש לו גם מין כזה דו-כרום עם ורוד. הטופ הזה הוא מט מהמם, וגם המט הכהה הזה הוא כאילו בול מה שצריך בשביל מראה שהוא קצת יותר דרמטי, אז כאילו אם אתם בקטע, זה אחלה פלטה. ולמעשה עכשיו אני אציין שיש הגרלה צנועה, קניתי, מאוד מאוד אהבתי את המוצרים האלה, אז חזרתי וקניתי אותם בשבילכם. אז יש את הפריימר הזה ויש את הפלטה הזאת, זה לא משהו שהוא מאוד מאוד יקר או משהו כזה, אבל זה כן משהו שאהבתי, ואם אתן רוצות ליצור את הלוק כמו שעשיתי היום, אז פשוט תהיו רשומות לערוץ ותגיבו שאתן רוצות להשתתף בהגרלה, ואני אבחר באופן אקראי מבין המגיבות, או לא יודעת, תכתבו משהו נחמד, כן, אני אבחר אחת מכן ואני אשלח לה את זה בדואר. זהו, אז יש הגרלונת מאוד קטנה וחמודה היום בערוץ. ועוד בגזרת ה-Wet n Wild, זה שני ההיילייטרים האלה שמצאתי ממש ביום האחרון שלי בטיול, ובגלל שלא ידעתי את טיב המוצר, אז לא קניתי גם לכן. אני כאילו עכשיו טיפה מתחרטת, כי הם באמת נורא נורא יפים, אבל תכלס, את כל הדברים האלה גם אפשר להשיג כאילו אונליין, אז אני אשים קישורים למוצרים האלה, מאתרים ששולחים אותם לארץ. בכל אופן, אלה שני היילייטרים. ל-Wet n Wild יש היילייטרים מאוד מהוללים בעולם היוטיוב, זה בלוסום גלו, זה מה שיש עליי עכשיו מעל ההיילייטר של פלורמר. הם מאוד מטאליים כאלה, ממש משיפים, וזה פרשס פטלס שהוא טיפה כהה לי. אני חושבת שהוא יכול להיות אמת אחלה סומק מנצנץ בחורף, כאילו בתקופות שאני טיפונת אפילו פחות
שזופה מזה. ועכשיו אני כן יכולה להשתמש בו כהיילייט, אני צריכה כזה לשים כמות מזערית, שזה עובד בגלל שצריך ממש מעט, כי הם מאוד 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 מבריקים. אז Precious Petals זה כזה ה-OG, כאילו הייתי חייבת לקחת אותו, והוא גם היה האחרון, איך אני לא אקח את האחרון? זהו, אלה שני ההיילייטרים שקניתי. קניתי שני אודמים של גולדן רוז, הם שניהם נקראים מסדרת ולווט מט, זה בגוון 28, שזה מה שעליי היום, וזה גוון 38, שזה ניוד פיצ'י, מושלם, כמו שאני אוהבת, אלה שניהם פה. עוד בגזרת הדרגסטור, גם ממש ביום האחרון שלי שם, אני גיליתי שיש להם, כאילו לא הסתכלתי בכלל על טיפוח, כי תכלס יש לי את כל מה שאני צריכה מבחינת כזה סרומים ודברים כאלה, אני משתמשת הרבה בדיאורדינרי. המנכ״ל שלהם עושה קצת קונצים לאחרונה, אבל כאילו אני משתמשת, יש לי שגרת טיפוח כזה טובה, אבל כן נתקלתי שם בהימלאיה. מוצרים של הימלאיה, זאת מסכת, כן, הכל בטורקית. Refreshing Fruit Mask, יש פה טיפה אנגלית. Refreshing Fruit Mask, Normal to Dry Skin. זאת לא מסכת מלחות, זאת מסכת חמר בכלל, והיא מאוד מטהרת דווקא את האור. אז זה נחמד שהיא כאילו לא סופר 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 מייבשת. כאילו אין לי אור שומני בכל הפנים, אז זה טוב לי. לא יודעת, דיבורים, מילים. אם לא רציתן שאני אחפור, אז לא הייתן צריכות להיכנס לסרטון הזה. כן, זאת מהמסכות האלה ששמים על כל הפרצוף, חוץ מבעיניים, מחכים 10-15 דקות, ואז שוטפים ממים חמים. זו מסכה שהיא כזה מין מתייבשת על האור, ומוציאה את כל הג'יפה, והיא באמת לא מייבשת, שזה ממש נחמד. היא עלתה, היא הייתה במבצעה, היא עלתה איזה 7 לירות, או משהו כזה, שזה איזה 5 או 4 שקלים. כאילו, אני לא יודעת למה לא קניתי 4. ואת הסבון פנים הזה, Lemon Honey Face Wash, אני רוצה להגיד, זה מאלה שהם יוצאים כקצף כזה. זה עלה גם איזה 20 לירות, 12 שקל, לא יודעת מה, מזה כן קניתי 2. אני גם כאילו הייתי בבעיה של משקל, לא יכולתי לקחת איתי יותר מדי דברים חזרה במזוודה, כי טסתי עם פגסוס שזה לואו קוסט כזה, לא יכולתי כאילו ממש לעשות, להביא סטוקים של הדבר הזה. אז כן, אני קצת מצטערת שלא לקחתי יותר מהמסכות האלה, אבל תכלס אני כאילו עושה מסכה פעם בשבוע, פעם בשבועיים, כאילו אני כזה לא זוכרת תמיד לעשות מסכות, אין לי כוח תמיד, אז... ובזה אני משמשת כל יום, זה הבקבוק הסגור, יש לי אחד פתוח כאילו שפשוט באמבטיה, ואני ממש מרוצה משני המוצרים האלה. נראה לי שעכשיו נעבור קצת ל-high-end יותר, קצת יותר, אז הייתי בסוף, רגע, רגע, לא, לפני זה. קניתי לאקים. קניתי 2 של גולדן רוז, שזה שני אלה, זה פשוט צהוב מרקר ירוק ניאון כזה, שמלא זמן רציתי, ואני כאילו כבר לא קיץ, אבל עדיין חם, אז... וזה צהוב, שכאילו צהוב זה אחד הצבעים האהובים עליי, באמת, אני חולה על הצבע הזה, ואני אוהבת אותו מאוד בלבוש ובציפורניים ובנעליים, וזה צהוב כזה מנצנץ, כאילו יש לו ברק זהוב כזה, אז... כן, את זה. ואת הלק שיש עליי עכשיו, זה לק של פלורמר. זה מין שחור עם מלא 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 נצנצים הולוגרפיים. הוא יושב מעולה, הוא עליי כבר איזה שבוע, וכמובן שהבוקר כשאני באה לצלם, אז שתי ציפורניים שלי נדפקו. אז אני עוד מעט אוריד אותו, אבל הוא באמת מחזיק הרבה זמן, והוא פשוט, כאילו כשיש עליו אור, אני לא חושבת שאני אוכל להראות את זה. לא משנה. כשיש עליו אור ישיר, הוא פשוט קשת בענן, הוא מהמם, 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 ואני כבר הלכתי איתו פעמיים בשבועיים האלה, כאילו הורנתי אותו, שמתי לק אחר, ואז הורנתי את הלק ההוא, ואז שמתי את זה שוב. שיש לי כל כך הרבה לקים שלא שמתי אותם מעולם, כולל שני הלקים החדשים האלה, שזה כאילו מדהים בעיניי שאני בכלל מסוגלת לשים לק פעמיים. עכשיו אפשר לעבור למוצרים הקצת יותר יוקרתיים, אז הייתי בספורה. בספורה אין שם הרבה מותגים שלא נוסעו על בעלי חיים, אז לשמחתי ולמזלי לא היו לי המון אופציות. אז קניתי קודם כל את הטראבל סייז הזה של המסכה של המיקה. היה לי שם איזה יום ממש קשוח, נפשית כזה, באיסטנבול, לא קשור לשום דבר כזה של טורקיה, פשוט היה איזה יום שהיה לי קצת קשה חברתית ולא יודעת, לא משנה. בכל אופן, אז ממש רציתי להתפנק, אז קניתי את המסכה הזאת לשיער של המיקה. כאילו היא עלתה איזה 20 שקל, אז הרגשתי בנוח לקנות אותה, אבל אם הייתי מסתכלת טיפה על הרכיבים, אז הייתי רואה שיש פה אלכוהול מאוד גבוה, שיש פה דיימטיקון די גבוה,
כאילו שזה סיליקון, תכלס, זה לא נראה לי, קוראים לזה נורישינג מסק. זה לא נראה לי הכי נורישינג. אני אמשיך להשתמש בה כי היא מאוד קטנטנה ואני אסיים אותה, אבל לא אהבתי. קניתי את זה, זה בעצם, קניתי שניים כאלה, זה פרנק באדי, אני לא יודעת אם אתן מכירות את זה, אבל זה כזה פילינג גוף קפה. שהוא מריח מדהים, כמו קוקוס כזה וקפה, וכאילו האור מרגיש חלק ועם מלא לחות אחר כך, וואי, זה מטורף. אז זה הטראבל סייז, זה עלה איזה 50 לירות, כאילו איזה 30 שקל, משהו כזה, 55 לירות. וכן, כאילו צריך לשים את זה, ואז להשאיר את זה על הגוף איזה כמה דקות, כי כאילו הקפאין כזה, מין ממריץ את הדם, ולא יודעת, הרגשה אחרי זה מדהימה. אז קניתי שניים כאלה, זה כל אחד 100 גרם, וכאילו אחד עכשיו יש לי במקלחת. האמת שהאוש על 100 גרם בינתיים החזיק לי לא מעט שימושים, ועדיין הוא לא עושה סימן שהוא עומד להיגמר, אז אני די מרוצה מזה. ובמסגרת הפינוק, קניתי את הדבר הזה. אני כאילו לא חשבתי שאני אי פעם הולכת לקנות אותו. זה 150 גרם, זה עלה 150 לירות, שזה זה, כן, 80-90 שקל. לקרם גוף, זה קרם גוף, זה הברזיליאן במבם קרים של סול דה ג'נרו, שהוא סופר מהולל ביוטיוב, תקשיבו, זה שווה את זה. כאילו אני חושבת שזה ה-90 שקל האלה, זה היה יחסית זול הדבר הזה, זה כאילו קרם שהגרסה הגדולה שלו עולה איזה 200 שקל, כאילו זה מטורף, מטורף, אבל הוא מריח כמו חלום, והוא גורם לגוף להרגיש מדהים, ואם אתן רוצות להתפנק בקרם, אז אני ממליצה עליו. אם הוא כאילו לא עושה משהו פלאי לאור, חוץ מזה שהוא מריח מדהים, הריח נשאר הרבה זמן, והוא כאילו, הוא נספג בקלות והמרקם שלו מעולה, אבל כאילו זה קרם גוף. אז אם אין לכם את ה-100-200 שקל האלה להוציא על קרם גוף, אל תעשו את זה. אבל אם יש לכם ובא לכם להתפנק, אז אני כן ממליצה. שני הדברים האחרונים בגזרת האיפור וקוסמטיקה שקניתי הם הלוקיט, מייקאפ סטינג מיסט, כן, זה האמת הישן, קניתי אחד חדש, זה עומד להיגמר לי. את זה קניתי ברומא בינואר, אז כאילו זה מחזיק כמעט שנה, לא יודעת עוד כמה זמן זה יחזיק, אבל כאילו זה שווה את זה, זה יקר, אבל זה שווה את זה, ואני משתמשת כמעט רק בו, אפילו שיש לי עוד אחד של סקנדינביה, כאילו גם המיסט שלו וגם מה האפקט שהוא נותן לאיפור, אני ממש ממש אוהבת אותו. וקניתי את הגלוס בומב של פנטי, שעכשיו אני סוף סוף יכולה לזרוק את הקרטון. וכאילו אני, אוקיי, א', אני לא כזה בן אדם של גלוסים, ב', הוא יקר, כאילו על ה, לא יודעת כמה, 150 לירות, כאילו גם 90 שקל, משהו כזה, כאילו לגלוס. עכשיו הוא ענק, יש בו מלא חומר, אם אתן משתמשות כל יום בגלוס, אז זה אחלה, ויש לו כזה אפליקטור מטורף, כאילו ענק, ויש פה מלא חומר. פעם ראשונה פשוט הוצאתי את זה ושמתי, לא, צריך לגרד קצת ואז לשים. הוא נוח, הוא לא דביק, ואני לא יודעת כמה הוא עמיד תכלס, כאילו גלוסים זה לא דבר שהם מאוד עמידים, אז אני לא מסתכלת על כמה הוא עמיד, אין לי בעיה פשוט לשים שוב. קניתי אותו פשוט כי הייתי שם ושוב רציתי להתפנק כזה, ואני אשתמש בו, אני משתמשת בו, אני לא חושבת שאני אי פעם מסיים את הכמות הזאת, אבל אני משתמשת בו, הוא כאילו בתיק שלי. כן, אני לא יודעת מה אני רוצה להגיד עליו, זה פשוט, הוא גלוס, יחסית לגלוס הוא טוב, אבל זה עדיין גלוס, אתן מבינות? אז אם אתן בקטע של גלוס שהוא טוב, אבל נורא נורא יקר, אז תחשבו על פנטי. קניתי שני זוגות נעליים. אז הזוג הראשון זה הזוג הזה של דוגו, שזה ממש חמוד, יש כזה פסים בצדדים, ושני כלבים כזה שהם לא בדיוק אותו ציור, וזה דמוי אור, זה נעל טבעונית, שזה ממש נחמד, אבל הנעל הזאת הרסה לי את החיים. האמת שאני לא יכולה להאשים את הנעל, זו אשמתי. אני לא יודעת למה חשבתי על עצמי, כאילו קניתי אותה ביום הראשון שלי בטיול. חשבתי כזה שבא לי ללכת איתה, אבל פשוט הלכתי מלא, וזה עשה לי פצע, כי זאת נעל חדשה. והנעל הזאת ספציפית, פשוט כנראה של המבנה הרגל שלי, היא פוצעת כזה במאחורה, מעל העקב, וזה פשוט השפיע עליי לשאר את הטיול, כולל הפסטיבל ריקודים, שזה לא היה מדהים. אז כן, יש לי יחסי אהבה צנעה עם הנעל הזאת, וגם עכשיו, כשאני הולכת איתה אחרי שהפציעים החלימו כבר, היא עדיין מציקה שם כזה, היא עדיין כאילו רוצה לעשות פצע.
אז אני לא יודעת אם זה אי פעם יחלוף. וחוץ מזה, קניתי את הנעליים המהממות האלה. אני לא יודעת כמה אפשר לראות את זה במצלמה, אבל כאילו יש להן כזה, זה מין כתיפה עם פאטרן כזה של פרחים, וסופר חורפיות וכיפיות וחמודות. יש להן כזה סוליות, והן גם בלי אור בכלל, והן דווקא די, כאילו בעצמן הן כן נוחות, הן לא פוצעות אותי, הן לא פצעו אותי עד כה, הלכתי איתן כבר פעמיים, וממש חמודות כאלה, צ'אנקיות. וזהו, קניתי גם כמה מניפות, זאת אחת מהן. יש לי עוד שתיים, אחת קצת נהרסה, אבל כאילו רק הזה שלה יצא כזה, אז אני יכולה לתקן את זה. אני בן אדם שחם לו, ואני מאוד אוהבת מניפות, ואני עם האנשים האלה שכזה ישלפו מניפה ברכבת או כזה ברחוב ויעשו, וכאילו בהתחלה זה נראה מוזר, ואז כולם מתחילים לקנא, כי אני היחידה שחשבה על זה. אז זה כל מה שקניתי בטורקיה. תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שנהנתן, מקווה ש... תרשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון הזה אם נהנתן, ומקווה שאני אצליח להתמיד ולהמשיך לצלם בדירה שלי. אם אתם לא יודעת על מה מדובר, אז תסתכלו בסרטון הקודם של הלוק עיניים הזה. אבל תשכחו שיש הגרלה, אז אם בא לכם לזכות ברביעי הצלליות ובפריימר של בית אונליילד, אז תרשמו לערוץ, או אם אתם כבר רשמו, פשוט תכתבו לי תגובה חמודה ואני אבחר זוכה. אז כן, כמו שאמרתי, תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא.